טוב, לא יעזור לי. בכל מקרה, יש עוד ארגונים שפועלים ועושים פלאות ונפלאות, ואחד מראשי הארגונים האלה שהוקם ארגון בשם נלחמים בשקר הפלסטיני. אני רוצה להזמין עכשיו את עופר גולן. ערב טוב לכולם. אתמול בערב הנשיא, לא שלי, אבל הנשיא של המדינה, שהם חושבים שיש להם מדינה, הנשיא מוחמד אחמד ריבלין עמד על הבמה, ואמר עלינו, אלה קמוצי האגרוף, אלה הגזעניים, הוא אמר. הוא אמר, אני לא פוחד מהם. אז אדון ריבלין, אנחנו לא פוחדים ממך. לא אתה, אנחנו לא פוחדים. הלכת מוצא גם את הרב כהנא, השם יקום דמו, מחוץ לחוק. על מה? על מה? מה הוא אמר? מה הוא אמר? הוא אמר את האמת, ערבים, החוצה! החוצה! אנחנו לא רוצים אותם פה. אין להם מקום פה, אין דו-קיום איתם. אנחנו רואים את זה יום-יום, שאין דו-קיום איתם. והם ממשיכים. הסכמי שלום, מחוות לאבו מאזן. אבו מאזן טרוריסט. אנחנו נחזיר את השלטון היהודי בחזרה, חבר'ה. כל אחד ואחד מכם. אנחנו נחזיר את הרב כהנא לשלטון. לא יעזור לאף אחד. אני עומד בראש ארגון נלחמים בשקר הפלסטיני. אנחנו מסבירים בעיקר לעם ישראל שאין דבר כזה עם כזה. אין דבר עם פלסטיני, לא היה ולא נברא מעולם. יימח שמו, יאסר ערפאת בכלל נולד במצרים, שירת בצבא המצרי, ויש אין סוף עדויות שהם משקרים, כמו שהם משקרים על הר הבית, וכמו שהם משקרים על יום הנכבה, וככה הם משקרים שהם עם. הם הגיעו ממדינות האזור, והם צריכים לחזור למדינות האזור האלה. הם שייכים ללאום הערבי, ואנחנו נחזיר אותם בחזרה ללאום הערבי. תודה רבה.